שלום וברכה מוריי ורבותיי. פעם הלך אחד מגדולי ישראל יחד עם תלמידיו ברחובה של עיר, ולפתע פתאום ניגש אליו אדם ושאל, היכן היא הכתובת הרשומה כאן בפתק אשר בידי? הסתכל כבוד הרב ואמר לו, בוא, ויקח אותך עד למחוז חפצך. הלך איתו במורד הרחוב, הגיע לצומת, חתך איתו ימינה, לצומת השנייה לקח שמאלה, הגיע איתו עד לבית המדובר, הצביע ואמר לו, זוהי הכתובת עליה שאלת. תלמידי הרב שנסרחו אחריו בכל הדרך הארוכה הזו שאלו אותו, כבודו, במה ראית לנכון לקחת את האדם הלז עד למחוז חפצו, ולא רק לומר לו, ישר, ימינה, שמאלה, ונגמר הסיפור. הלא הוא שאל אותך בסך הכל איך הוא מגיע לאותו מקום, הוא לא ביקש ממך ליווי. האם ראית שמדובר באליהו הנביא או באדם גדול שזקוק לאותה לוויה? אמר להם כבוד הרב, רבותיי, לא מדובר באדם גדול וגם אם כן אינני יודע זאת. הסיבה היחידה שליוויתי אותו מכאן ועד למחוז חפצו הייתה כי שמתי לב שהוא מגמגם. והבנתי שאם הוא ייתקע שוב פעם בדרך ויצטרך לשאול מישהו נוסף, הוא יהיה נבוך מחשיפת עובדת גמגומו בפני האדם הנוסף. ובכדי לחסוך לו את העניין, לקחתי אותו בידי צעד אחר צעד עד למחוז חפצו. מוריי ורבותיי, ישנם אנשים שגאונים בעיון, ישנם אנשים שגאונים בבקיאות, ישנם אנשים שגאונים בזיכוי הרבים, וישנם אנשים שגאונים בחסד. גם אם אתה לא באמת בטוח שתוכל להיות גאון בעיון, בבקיאות או בהלכה, לפחות להיות גאון בחסד, גם אתה יכול. מה שצריך בסך הכל הוא לפקוח עיניים, לחשוב מה קורה לאדם שעומד מולך, לנסות להבין אם למישהו מפריע משהו מעבר לכך. וכמו הסיפור הידוע עם אותו רב ששאל אותו אדם בערב פסח, האם מותר לחגוג את החג ולשתות 4 כוסות בחלב במקום ביין. וכבוד הרב הלך והביא לו ארגז יין ואת כל צורכי החג. שאל אותו רעייתו של כבוד הרב, וכי למה להביא לו את כל צורכי החג? הרי בסך הכל הבנת שחסר לו יין. אמר לה כבוד הרב, אם הוא רצה לשתות חלב, זה אומר שגם אין לו בשר לאכול בשולחן עורך. לכן הייתי חייב להביא לו את כל צורכי החג. גאונות בחסד, משהו שמוטל לפתחו של כל יהודי, וכולנו יחד בעזרת השם נעמוד בכך בגבורה. ברוכים תהיו.